שיעור אחרון. ואז אנחנו לקחנו את היד, זוכרים, עשינו כתף, זרוע, למטה, ואז אמות, נכון? ואצבעות והכל. שני הצדדים. סיימנו את כל זה. ועכשיו אני עושה, בעצם אני עובר לחלק האחורי. תשים במסטיק, תחנק, פה יהיה לנו מקרה. לא, בסדר, זה מוריד לחץ. אתה בלחץ? טוב, ואז אני מגיע לחלק האחרון. עכשיו, אני יכול לבחור לעשות אותו גם בישיבה. זאת אומרת, אני יכול לשבת ולעשות את זה בישיבה, או שאני יכול לעשות את זה גם בעמידה, כל אחד מה שנוח לו. אני לא אוהב לשבת, אני אוהב לעשות את זה בעמידה, אז אנחנו זה. אז כשאנחנו רוצים לעבוד על הצוואר, בדרך כלל כשהוא שוכב על המיטה, תגיד טיפה את הראש, אז הכרית היא תהיה ממש שהצוואר שלו על הכרית, אוקיי? אז ככה אני לא יכול לעבוד. אז מה אני עושה? אני מבקש ממנו טיפה להרים את הראש, אני לוקח את הכרית טיפה אחורה, אוקיי? שעדיין הראש נמצא על הכרית, אבל יש לי פה חופש, בסדר? ואז ככה אני עובד. אני לוקח קצת, לא צריך יותר מדי שמן, כי יש לו כבר שמן עוד גם מהטיפול עצמו, אבל אני טיפה מוסיף, אוקיי? ואז אני עובד למטה בצורה כזאת. אני עובד, מה שאני עושה, אני בעצם מושך. ממש מהטרפזיוס, יש לי את העמוד שדרה באמצע, אני לא נוגע בעמוד השדרה, אני עובר עד החלק העליון של הגולגולת, בסדר? אני מתחיל לאט לאט, ממש לאט, מכניס מלמטה, מושך. אני עושה את זה ממש לאט, אני עושה את זה 10-12 פעמים. אני מתחיל בזה. כשהוא שוכב על הגב ואני עובד על הצוואר, זאת אומרת, המשקל שלו הוא כבר למטה. זאת אומרת, אני לא צריך לאמץ הרבה את הידיים, אני רק צריך טיפה ללחוץ ולמשוך. לא כמו שהוא נמצא על הבטן ואני צריך ללחוץ. פה אני פשוט רק לוחץ כלפי מעלה ומושך. המשקל של הראש כבר עושה את העבודה, אוקיי? יופי, עושה את זה כמה פעמים. אחר כך אני עושה צד אחד, צד שני. אני נוגע רק בשרירים, אני לא נוגע בעמוד השדרה. אוקיי? עכשיו אני לוקח את הידיים, מכניס אותם פנימה, עד הרומבוידס בערך, מכניס, מרים את האצבעות שלי, ומושך. זו התנועה. מכניס, מרים את האצבעות, הנה עכשיו אתם רואים את הגוף שלו עולה כלפי מעלה, מרים, ומפה אני פשוט מושך לאט לאט, עד פה, אוקיי? עושה את זה כמה פעמים. מרים, לאט. פה אני נשאר קצת. כשאני מגיע לקצה אני טיפה נשאר. ועוד פעם אחת, נגיד 3 פעמים, זה מספיק לדעתי, כן? נשאר, והמשך. עכשיו, לוקח את הראש שלו טיפה לצד, בצורה כזאת. יש לי פה שריר שמתחיל, הוא מתחבר לעצם של המסטואיד באוזן. סטרנוקלויד מסטואיד. ויורד כלפי מטה, והוא מתפצל לשניים, מתחבר אחד על הקלביקולה והשני על הסטרנום, אוקיי? עכשיו, הוא שוכב ככה, אני לא רואה אותו. אבל אם אני מבקש ממנו טיפה להרים את הראש כלפי מעלה, לא, להרים טיפה את הראש למעלה ככה. אתם רואים? זה השריר. אני צריך לעבוד עליו. תרים טיפה? הנה, זה השריר. אם אני לא יודע איפה הוא, אני מבקש ממנו טיפה להרים את הראש. ואז שחרר. עכשיו אני לא יודע איפה הוא, אז אין לי בעיה. אבל אני צריך לעבוד עליו, זה שריר חשוב. אוקיי, שימו לב. מחזיק מלמטה עם האצבע שלי. מפה, סוחץ את השריר עד למטה. עכשיו, לפעמים זה קורה
שאני קצת, נגיד, טיפה גולש, ואז אני לוחץ על פני הנשימה, ואז הוא משתעל. לא נורא, בסדר? מה? לא לוחצים חזק, אבל יש לחץ, אוקיי? יש לחץ. אני לוחץ 3, 4, 5 פעמים, אוקיי? אתה לא מגיע אני מגיע עד לפה. אין טעם להגיע, אני לא צריך להגיע עד לכאן, אני עושה מתחת לאוזן עד לפה בערך, בסדר? עד לפה, כי פה הוא כבר מתפצל. עושה את זה כמה פעמים. אחר כך אני לוקח עם האצבע, זה השריר, יש לי נקודה, 3 נקודות, אוקיי? שזה בערך, בוא נגיד 2 אצבעות מהעצם. אני לוחץ, לחיצה קטנה, וטיפה מסיט את הראש שלו לכיוון האצבע. ומשחרר. 2, 3. יורד טיפה למטה, דרך עוד אצבע אחת. 1, 2, לא צריך ללחוץ חזק. 3. זה נעים או משחרר? זה לא כל כך נעים, החלק הזה לא כל כך נעים, כי זה, בדרך כלל בשריר הזה יש פה 3 נקודות טריגר פוינטס, אוקיי? שהן משפיעות על כל הראש, אוקיי? אז אני תמיד לוחץ כדי לשחרר אותם. אז יש לנו פה, אמרנו 2 אצבעות, 1, 2, וזה השלישי, אוקיי? מראים, 1, 2, 3, אוקיי? טיפה משחרר. זה לא קרוב לקרטואיד, כאילו, שזה לא נכון ללחוץ יותר מדי, כן? לא, אנחנו לא לוחצים חזק. לקרטואיד, כאילו, לא צריכים ללחוץ חזק. שהוא לקטוע זה חמצן, כן. סטרנוקליידומסטואיד, אוקיי? אנחנו 3 נקודות טריגר, אנחנו לוחצים 3 פעמים, וזהו, אוקיי? עכשיו, כשהוא עדיין במצב הזה, בסדר? אני טיפה יורד כלפי מטה, אוקיי? אני עדיין עובד רק עם האגודל, שם את האצבעות מתחת, עמוד שדרה, טיפה מעל עמוד השדרה. זה שרירים כבר יותר עמוקים, היותר עמוקים, שאני לא מגיע אליהם כשהוא על הבטן, אוקיי? מרגיש את זה, נכון? השרירים יותר עמוקים, אני לוחץ טיפה פנימה, אני פשוט יורד למטה, אוקיי? מהקצה. כן, עושה את זה 3 או 4 פעמים. ומשחרר, בסדר? עכשיו, במצב הזה, שם יד על הראש, יד על הכתף, מותח. פתיחה של הצוואר, אוקיי? כמה שניות? 10 שניות בערך. ומשחרר. עכשיו הוא לאט לאט חוזר לאמצע, אוקיי? ואז, תראה בצד שלי. ונעשה אותו דבר פה. אם אתם לא זוכרים איפה השריר, אתם מבקשו ממנו להרים טיפה את הראש, אתם רואים הוא ישר בולט. 1, 2, 3, 4, 5, כן? נקודה, סובב את הראש אליי, 1, 2, אפשר לעשות גם בצורה כזאת, 3, 1, 2, 3, אפשר ככה, או שאפשר פשוט 1, 2, 3, ואז לרדת, אוקיי? עשינו 3 פעמים. ואז אותו דבר צד שני, תופס על הכתף, ראש, מצמיד כמה שאפשר, חזק. כלפי מה אתה הראש? כלפי הכתף. כלפי הכתף. זה נעים לך? מתיחה. ומשחרר. יופי. אחרי שסיימתי, אני מרים את הראש שלו כלפי מעלה, שם יד אחת על הכתף בהצלבה, אוקיי? יד שנייה על הכתף בהצלבה, מפה. ומפה עכשיו אני מרים כלפי מעלה, מותח חזק את הצוואר, מתיחה חזקה, מצמיד את הסנטר שלו לחזה. בסדר? ממש מתיחה. מה שאני עושה זה פשוט מרים את הידיים. זה מתיחה, כן? זה מתיחה. מתיחה, מתיחה. אוקיי? כמה שניות. ועכשיו אני מחזיר את הכרית עד הסוף ומשחרר. וזה סיימתי את העבודה על הצוואר. אוקיי? אז אמרנו
אין כלום נעים? רק... אחד, זה היה נעים, ואתם תתפסתם את הלב. אוקיי? אחד, ואחר כך אני עושה 2, אוקיי? ואז מכניס את הידיים למטה, מרים, כל זה, כל מה שאמרתי עכשיו זה נעים, אוקיי? ואז, מסובב, מתחיל לעבוד על הסטרנוקליידומסטואיד, נקודות, מתיחה. צד שני, סטרנו. העמוקים, משלים העמוקים. כן, כן. 1, 2, 3. פה, כמו שאמרנו. אוקיי? ממש קרוב לעמוד השדרה. אתם רואים, זה ממש כואב. כואב? כן. זה כואב. ומתיחה בסוף. בסדר? ואז ישר, מרים, מתיחה לצוואר האמצעי. בסדר? פה סיימנו את הצוואר. עכשיו אנחנו מגיעים לפנים. אוקיי. אני לא עכשיו עם משהו קשה, אני משתמש רק מה שיש לי בידיים, אין לי הרבה. אפשר לקבות לנו. אפשר לקבות. כן, כן. אוקיי, הפנים. הפנים זה חלק באמת נעים, אין פה שום לחיצות, שום דבר, הכל בעצם הזרמה של דם ושחרור. מה שאנחנו עושים זה ככה, אנחנו מחלקים את הראש, את הפנים שלנו לחצי. אתם רואים? מהקצה של המצח, קו ישר, אף, עד הסנטר, עד לפה. בסדר? חצי. חצי אחד, חצי שני. וככה אני עובד תמיד מהאמצע החוצה. אוקיי? אז אני מתחיל מהמצח. מפה, תופס, ומה שאני עושה זה פשוט לצדדים. אני כל פעם עולה קצת, אני עושה 2-3, ואז אני עולה טיפה יותר גבוה. וואי, זה הכי... כן? ואז אחר כך אני יורד שוב. יפה. אמצע בין הגבות, עין שלישית, אוקיי? אני קצת. אין פה לחץ, הלחץ הוא עדין מאוד, כן? יופי. הגעתי לכיוון הרקות, הרקה. אני יכול לעשות עם שורש כף היד. אני יכול לעשות עם האצבעות, כל אחד מה שנוח לו, אוקיי? עושה את זה כמה פעמים. יפה. מצח, רכות. עין שלישית, כן? הכל אנחנו כרגע בחלק העליון. עכשיו אנחנו מתחילים לרדת למטה. מפה, אמרנו, יש לנו אף, מחלקים. יש לנו פה עצם, שתי עצמות של הלחיים, עצם זיגומה, אוקיי? ואנחנו מתחת לעצמות, אוקיי? מתחת לעצמות, עם השרירים, מהאף, החוצה, אוקיי? אני אשים טיפה שמן כדי שלא יהיה לך קצת יותר נעים, שלא... הגעת בזה חשוף. אוקיי. מפה, עם האצבעות, מהאף, החוצה. ממש להרגיש את העצם, מתחת לעצם. יפה. הגעתי לפה, לחיים. אני מניח את הידיים שלי על הסנטר, מניח את הכריות על הלחיים ופשוט מסובב, שהלחיים יזוזו, אוקיי? יפה. ועכשיו אני עושה טכניקה שאני עובד על כל מה שעשיתי עכשיו. אני לוקח את שתי הזרטות שלי מפה, אוקיי? מהמצח יורד, אוקיי? פה אני פותח, איפה שהאף פותח, החוצה. אתם רואים? החוצה, אוקיי? 1. 2. 1. אני יכול להוסיף לזה אחרי פעמיים 3, להוסיף לזה גם מתחת לאף, איפה שהשפם, בסדר, מעל השפה, החוצה. 1.
2. עושים את זה כמה פעמים, 5 פעמים בערך, ואז אנחנו מגיעים לסנטר. הסנטר שלנו גם מחולק לחצי, צד אחד, יפה. מתחת לסנטר יש לנו פה שריר, נכון? עם האצבעות. כדאי לבלוע את המסטיק. כן. ואני ממש עובר על קו הלסת, עד מאחורי הלסת, אוקיי? עם האצבעות. רואים הכל חצי מהאמצע לכיוון החוצה. יפה. עכשיו צד אחד, אני תופס עם האצבעות. אוקיי. מצד לצד. יופי. אוזניים, תופס את הקצה העליון, מותח כלפי מעלה, לא חזק מדי, לא יתלוש לו את האוזן. תופס למטה, מושך כלפי מטה. יש שרירים בגולגולת, מעל הגולגולת, שמתחברים לאוזניים, אוקיי? אז חשוב מאוד גם למתוח את זה. ובאמצע, למתוח אחורה. אם יש שיער ארוך לאישה, אפשר לאסוף את השיער ולמתוח טיפה גם את השיער, אוקיי? לא עכשיו לתלוש, אלא פשוט מתיחה קלה אחורה ומתיחה קלה למטה. ממש להזיז את כל הקרקפת, אוקיי? להזרים דם. אז אחרי שעשינו את זה, עוד פעם אני מזכיר לכם, מהאמצע החוצה, אוקיי? עין שלישית, רכות, זיגומה, לחיים, עם הזרת יורדים מהאף, 1, 2, 3, קצת סנטר, מתחת לסנטר, על קו הלסת, עד אחורה, אוזניים, שכחת משהו. נגיע גם לזה, ויש לנו פה צביטות כאלה, צביטות קלות, ממש להזרים דם ללחיים. בסדר? טוב. מה זה? בסוף נזכור רק את זה. כל הטיפול, לחצנו, עשינו, הכאבנו, בסוף נגיד, איזה כיף היה. אוקיי? נצלם רק את הקטע הזה, ואז נוכל עכשיו באימונים להסתכל. מה? אפשר לצלם רק את הקטע הזה. מצוין. הכל מצולם. לא, אבל שנוכל להסתכל על זה עכשיו. עצור. תראו, כן, אפשר לעצור. אתה תוכל... אתם תראו